היום אני הולכת לדבר איתכם על משהו שקורה בכל ארגון, בכל מקום בארץ וגם בעולם, והוא משפיע באופן ישיר על הפרודוקטיביות של אנשים בארגון שלכם, הוא משפיע על שירות הלקוחות ועל מערכות היחסים בין העובדים. אנחנו נתחיל בשאלה. נשים, האם הרגשתן בחודש האחרון איזשהו פער משמעותי באנרגיה? לדוגמה, היה לכם יום שבו נכנסתן לעבודה, תקשרתם בקלות עם כולם, הייתם בפוקוס וחדות, וכמה ימים אחר כך נכנסתן למשרד, רציתן להרוג את כולם ושאף אחד לא ידבר איתכן. מישהי חוותה את זה בחודש האחרון? אני רואה פה כמה. גברים, האם נתקלתן באיזשהו פער באנרגיה בנשים שאתם עובדים איתם? נגיד והיה לכם קשר ממש טוב עם אחת העובדות, עשיתם צחוקים בפינת קפה, וכמה ימים אחר כך היא התעלמה מכם לגמרי, ואולי אפילו זרקה לכם הערה מעליבה. קרה לכם? גם נשים שאתה חי איתם, בדיוק. חוויתם את זה גברים בהרמת יד? מישהו חווה את זה בחודש האחרון? אז שתדעו שזה משהו שקורה בהרבה ארגונים וגם בחיים אישיים, וזאת לא תקלה. זה משהו שמשפיע בעצם על שהוא מאוד טבעי, והוא חלק מהניהול המחזורי שלנו. בעצם לאישה יש 4 מצבי ניהול פנימיים, ואפשר לתזמן את המערכת שלנו ולנהל אותה. כן, הבנתם נכון, אני הולכת לדבר על מחזור היום, בטח לא חשבתם שתבואו לכנס ותשמעו על מחזור. אז רגע, תנו לי להרגיע אתכם, לא הולך להישפך פה דם, אנחנו לא הולכים לדבר על איפה כל אחת נמצאת ומתי הולכת לקבל את המחזור בפעם הבאה, אבל אנחנו כן נבין איך הדבר הזה הוא משמעותי עבור הארגון שלכם והחיים שלנו באופן כללי. אחד הדברים שאני עושה בחיים זה לשחרר את הטאבו סביב השיח על מחזוריות ומיניות. אני מנחה ומרצה למיניות מודעת, מיניות נשית, ואני מלווה באופן אישי בשנים האחרונות נשים בקליניקה להתחבר לגוף שלהן, לעצמן, למחזוריות שלהן, ובלתווך את זה לגברים המהממים שלהם. אז תראו, תרבותית אנחנו מקדשים תוצאות, הישגים, תפוקה וחוסר עצירה. הבעיה היא שהמערכת הנשית עובדת בצורה אחרת. כדי להצליח לתפקד באופן הזה ולתת את התוצאות האלה, אנחנו חייבות לקבל את זה שבחלק מהחודש אנחנו פחות אפקטיביות או אפקטיביות בצורה אחרת. אם אנחנו נתעקש לפעול באופן הזה לאורך כל החודש, בעצם במקרה הקל יתפתחו תופעות של סטרס, שחיקה וחוסר פוקוס, ובמקרה הקשה יותר יתפתחו תופעות של חרדות, דיכאון ומחלות. אז בואו נדבר רגע על מחזור. כשאני אומרת מחזור, רוב האנשים חושבים שאני מדברת רק על זמן הדימום, על הווסת. אבל האמת שמחזור הוא כל מה שקורה לנו כל החודש. יש פה 4 מצבים שונים. אז יש לנו את הווסת, את התקופה שלפני ביוץ, את הביוץ ואת הזמן שלפני הווסת. עכשיו, 4 המצבים האלה יקרו גם אם את בכלל לא רוצה להיכנס להיריון וגם אם אף פעם לא רצית. הגוף שלך ינסה להכניס אותך כל חודש להיריון, ודרך ההורמונים משתמש בכל מיני טריקים כדי לעשות את זה. עכשיו, למה זה רלוונטי אלינו? כי הטריקים האלה משפיעים עלינו באופן נפשי, משפיעים עלינו באופן רגשי, משפיעים על מערכות היחסים שלנו ועל התפקוד שלנו בעבודה. גברים שנמצאים כאן, אני בטוחה שיש לכם לפחות אישה אחת שיקרה לכם בחיים שלכם. תחשבו שאם אתם תלמדו את המערכת שלה יותר לעומק, אז אתם תוכלו להתקרב יותר, לחזק את האינטימיות, וגם יהיו לכם שיתופי פעולה יותר מוצלחים. אני אוהבת לחלק את מחזוריות האישה ל4 עונות. אז הווסת היא החורף, לפני ביוץ הוא האביב, הביוץ הוא הקיץ, ולפני הווסת זה הסתיו. לכל עונה יש איזושהי מהות אחרת שיותר שולטת בנו בזמן הזה, ויש נשים שהשינויים הם כל כך חדים בין עונה לעונה, שממש אפשר לפגוש 4 נשים שונות בחודש אחד.
הטבע עובר את זה במשך שנה, ולנו זה לוקח חודש. אנחנו נתחיל עם החורף, אנחנו נעבור ככה בכלילות על כל עונה, וכמובן שבהרצאה המלאה אנחנו נכנסים יותר לעומק. אז החורף הוא זמן הדימום, זמן הווסת, רוב הנשים שונאות את החלק הזה ורק רוצות שהוא יעבור. באמת שגם אני לא אהבתי את החלק הזה פעם, ולמדתי למצוא את הקסם בו, כי זה זמן בעיניי של אינטימיות עם עצמי, זה זמן לעשות חשבון נפש, לאבד רגשות שלא היה לי מקום אליהם כל החודש. תדמיינו את זה כמו להתקרבל בחורף מתחת לשמיכה עם כוס שתייה חמה ומפנקת. יש מקומות בעולם שמאפשרים יום חופש או יום מחלה ביום-יומיים הראשונים של הדימום. אני יודעת שבארץ זה לא ככה, והחלום שלי שזה כן יהיה, שכל אישה שזקוקה לזה ומרגישה שהיא צריכה, תוכל לקחת לעצמה את הזמן הזה. אבל גם אם אי אפשר לקחת יום חופש או יום מחלה, תאפשרו יום עבודה מהבית, תאפשרו יום ללא פגישות, תאפשרו לעובדת לקחת את הזמן שלה, כי עובדת שנחה באמת בווסת תגיע למשרד אחר כך עם 200% אנרגיה. מה כן אפשר לעשות? זמן טוב להערכות מצב. מה עבד החודש, מה לא עבד, מה אפשר לתקן בחודש הבא וכולי. אנחנו מגיעים לתקופה הכי יפה בחודש בעיניי, שזה הזמן שלפני הביוץ. הגוף מתכונן לביוץ, זו תקופה של פריחה, של תנופה. החשק המיני שלנו מתחיל לטפס, אנחנו מאוד תקשורתיות, זו תקופה של החוץ, בהפוך בעצם מהחורף ומהסתיו, שזו תקופה יותר של פנים. אנחנו מעולות בכל מה שקשור לתקשורת ושיתופי פעולה, פרזנטציות, ובאמת אנחנו עפות על עצמנו במקסימום. מהאביב אנחנו עוברות לקיץ. הקיץ זה בעצם הביוץ, זה השיא של הכל. כל מה שקרה באביב מעלה שלב. אנחנו בוערות, ממגנטות, רוצות לטרוף את העולם. זה חלון קצר של בין 48 ל-72 שעות, וצריך ללמוד לנצל אותו היטב. בזמן הזה זה זמן מעולה לסגור עסקאות, ולהמשיך עם שיתופי הפעולה, עם הפרזנטציות, עם התקשורת, כל מה שדורש מאיתנו את הבחוץ, להתחיל פרויקטים חדשים, לדחוף, להניע קדימה מה שאפשר, כי תכף אנחנו נגיע לירידה באנרגיה. בעיניי אי אפשר לדבר על שיא האנרגיה הנשית, בלי לדבר על המנוע שמניע את כל הדבר הזה. וזאת בעצם המיניות שלנו. המיניות שלנו, כשאני אומרת מיניות, אני לא מדברת רק על סקס, אני מדברת על החיוניות שלנו, היכולת שלנו להרגיש חיות, מחוברות לגוף, מחוברות לעונג שלנו. כשאנחנו במקום הזה, אנחנו מפתחות חוסן מול המציאות, ובעצם אין תקרה שאנחנו לא יכולות לפרוץ. והאנרגיות נרגעות. אחרי השיא שהיינו בו באביב ובקיץ, אנחנו מגיעות לסתיו, האנרגיות מאטות, הגוף מאט, המחשבה מאטה, אין לנו חשק לאנשים אחרים, אנחנו לא רוצות לדבר עם אף אחד, אנחנו נעדיף לשבת מול מסך מחשב, זה הזמן של הפרטים הקטנים, לנתח דוחות מורכבים, להוריד משימות מעיקות מהשולחן ולקחת זמן לעצמנו. הסתיו יכולה להיות תקופה קצת מורכבת, אם אנחנו לא באמת מאפשרות לנו לקחת את ההאטה הזאת. רוב האנשים ינסו להמשיך לדחוף, כמו בקיץ וכמו באביב. ומה שקורה, אנחנו יכולות להמשיך ובעצם להחמיר את התופעות שיש לכולנו לפני וסת. כאב ראש יכול להפוך למיגרנה. רגשות עמוקים שעולים, שזה מאוד טבעי שיעלו בתקופה הזאת, יכולים להפוך להצפה רגשית. כעס, שגם מאוד טבעי שיעלה בתקופה הזאת, יכול להפוך לזעם. אז קחו לעצמכם את הזמן הזה, תאפשרו גם לאפשר לעובדת, לאישה, למנהלת, זמן עבודה עצמאי, ולנסות לחפור כמה שפחות. אנחנו גם הופכות להיות קצת יותר ביקורתיות בזמן הזה. אז במקום להיבהל מהביקורת הזאת, קודם כל לא לקחת אישית, זה עובר. במקום להיבהל ממנה אפשר לצרף אותנו למחלקת בקרת האיכות.
למצוא טעויות בחוזים, באמת לרדת לפרטים הקטנים כמה שאפשר. בעיניי אי אפשר לדבר על המחזוריות הנשית בלי לדבר על גיל המעבר. אני בטוחה שיש כאן נשים בקהל שמרגישות אולי שהן איבדו את המחזוריות שלהן, או שהיא כבר לא מגיעה בזמן כמו פעם. אז רגע, יש משהו שחשוב לי להגיד לכם. המחזוריות שלכן קיימת תמיד בכל שלב, בכל גיל. התנועה הרגשית עדיין קיימת, האנרגיה משתנה במהלך החודש, וחשוב שתקשיבו למה שקורה, זה יעזור לכן לטפל בעצמכן בתקופה הזאת שיכולה להיות מורכבת. חשוב לי להגיד לכן גם, אם אתן מרגישות שנתקעתן בסתיו, אז גם, אתם לא באנרגיה נמוכה לנצח, התפקיד שלכן פשוט השתנה. נכון מה שדיברנו עליו קודם, על היכולת לרדת לפרטים קטנים, דיוק ובעצם למצוא טעויות, אז תחשבו על זה עם כל הניסיון חיים שלכם. אתן עכשיו בתקן היועצת הבחירה, אתן הנכס הכי חשוב שיש לארגון כרגע. וגם אני רוצה להזכיר לכם שאם הגיל הזה מאתגר אתכם, בסוף הוא מסתיים, ואז מגיע האביב השני של החיים שלכם, ששם יש שקט ופריחה, וגם הנאה מכל הניסיון חיים שלכם. אז נו, זיהיתם כבר באיזה עונה אתן היום? אז דיברנו באמת על כל העונות, על מה קורה בכל עונה ואיך זה משפיע לנו בעבודה ובחיים. וחשוב לי להגיד לכם, לפני שאנחנו מסיימים, זה לא תמיד נראה ככה במציאות. יכול להיות שיהיו ימים שתצטרכי להציג את פרזנטציית חייך ביום הכי קשה של הווסת, וזה קורה. המסר שלי אליכם זה לא לכעוס על עצמכם, להרגיש השמות או להגיד טוב, הדבר הזה לא עובד לי, אני לא יכולה לעבוד איתו. אלא לעבור ממאבק ותסכול מהמחזור שלכם לניהול נשי אפקטיבי. כשאת יודעת באיזה עונה את נמצאת, את יודעת לנהל נכון את החודש שלך, לנצל אותו איפה שאפשר ולתמוך בעצמך איפה שצריך. גברים, מילה אחת לסיום גם אליכם. אתם לא צריכים לזכור את ההורמונים, אתם לא צריכים לדעת באיזה עונה אנחנו בחודש, ואם אנחנו לא ממש קרובות אליכם, אתם גם לא צריכים לשאול איפה אנחנו נמצאות. אבל כן חשוב שתאפשרו, תהיו מקבלים לסיטואציה, תתגמשו מחשבתית, תהיו מודעים לדבר הזה, כי בסופו של דבר את השינוי הזה אנחנו לא יכולות לעשות בלעדיכם. בעיניי המפתח לארגון מצליח הוא, קודם כל להסיר את הטאבו, שהדבר הזה יהיה שיח שיותר ידברו על מחזוריות. אני לא אומרת בישיבת צוות הבאה, שבו ותגידו כל אחת באיזה עונה היא. זה תרחיש אוטופי שהוא מאוד חביב בעיניי, אבל אני מבינה שאנחנו עוד לא שם. אבל גם אם רגע פשוט נדע שזה קיים. הרי לכל הנשים כאן בקהל זה רלוונטי, וכל הגברים שיושבים כאן, יש לכם, אם אין לכם בת זוג, אז יש לכם אחות, או חברה טובה, או אימא, או בת, או פשוט קולגות שאתם עובדים איתם. הדבר השני זה להפוך את המחזוריות שלך מחולשה, ממשהו שמעכב אותך לכוח העל שלך. בכל גיל אגב, לא רק גם בגיל המעבר וגם בטרום גיל המעבר. והדבר האחרון זה כשאנחנו מודעות למחזוריות שלנו, אנחנו בעצם יכולות למנן את השחיקה. נשים נמצאות בסיכון גבוה יותר לשחיקה, גם בעבודה וגם בחיים בכלל. אז אפשר לפגוש אותי בהרצאות על מיניות ומיניות מודעת. חדי העין יוכלו להבחין שאני מחזיקה ביד דגם של דגדגן, שאני גם מראה אותו בהרצאות. אפשר לעשות בעצם הרצאות מעורבות או רק לנשים. ההרצאות המעורבות לא כאלה מביכות. סדנאות של ניהול נשי אפקטיבי ומודעות למחזוריות, כמו שדיברנו היום, רק הרבה יותר לעומק, יש עוד כל כך הרבה מה לדבר על זה, וסדנאות מנהיגות נשית ליום האישה ובאופן כללי. אם יש לכם איזושהי שאלה שעלתה לכם בעקבות ההרצאה, כמובן אני כאן, ואני אשמח אם תמלאו את המשוב, זה הקוד. תודה רבה לכם.